אסי ואני עושים היום איזה אירוע בקטנה לכבוד האירוסין, בהרצל, בא לך תקפוץ, כולם יהיו. אתה בטוח שאתה רוצה שאני אהיה שם? זאת אומרת, אתה חבר, לא? די כבר עם הסצנות הרגשיות, מה לא קלטת? בעבודה לא רואים בעיניים. אחרי העבודה, חברים. חברים. לא? אז אתה רוצה שאני אבוא עם החליפה של השוטר או של הקבאי? צא, צא. צא מהרכב, צא. תודה, אחי. Only shadows following me. Lonely ghosts come a calling. Lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone.